היום הזה חזרנו חשופים ברשת, זה פגישתנו השבועית עם דוקטור טל פאבל, אחראי לימודי סייבר במכללה האקדמית תל אביב. טל, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, אמיר. טוב, לקחנו שני אירועים ככה שראינו אותם בחדשות במהלך השבוע, כדי לנסות להעיר תופעה מסוימת. אז קודם כל, הפריצה לחשבונו של דורי גולד, מי שהיה מנכ"ל משרד החוץ, עוד קודם לכן היועץ המדיני של ראש הממשלה. כן, אתה יודע, זה מסוג האירועים אולי קטנים האלה, שבהחלט יכולים לטוס לנו מתחת לרדאר, ואם אנחנו לא נחשפים אליהם בצורה לפעמים אקראית, לא היינו יודעים על זה. רק נסביר לצופנו שמה שאנחנו רואים כעת זה תרגום בעצם של מה שכתבו שם אותם האקרים טורקים, נכון? הם אלה שפרצו לחשבון שלו. כן, מה שהיה במוצאי שבת האחרון, בסביבות השעה 9-10 בערב, קבוצה של האקרים טורקים הצליחה לתפוס שליטה על חשבון הטוויטר של דורי גולד, לבערך שעתיים שלוש. מה שהם עשו זה א', הציבו חמישה טוויטים, חמש הודעות שונות לכאורה בשמו של דורי גולד, שינו את תמונת הקאבר וחלק מהביו שלו שינו. עכשיו, על פניו אין בזה כלום. עבור שעתיים שלוש באמת השיגו את השליטה בחזרה, מחקו, החזירו את הכל. זה לא שפרצו לאן שהוא פיזי, זה לא שגרמו לנזק פיזי, אבל באמצעות היכולת הזאת להערים על מי שניהל, מנהל את הפעילות הזאת ברשת כן. החברתית של דורי גולד, בין אם זה הוא עצמו או מישהו מטעמו, ולפרוץ לשם ולהציב ידיעות בשמו, יכול להיות לזה א', פגיעה במוניטין, ב', אולי נזק, אני לא יודע, מדיני, אבל ברור שבשונה פגיעה במוניטין של בן אדם, באמצעות מה? באמצעות זה שהצליחו לפרוץ לחשבון טוויטר ולהציב הודעות, משהו שבאמת על פניו די בשגרה. אז אפשר בכלל לשאול, טל, איך מונעים את זה, או שאנחנו בעצם מדברים על תופעה שהיא חלק בלתי נפרד, אנחנו צריכים להשלים עם זה שבמסגרת החיים שלנו ברשת יש גם אירועים כאלה. ללא צל של ספק, תראה, זה לוקח אותנו כל הזמן לדבר שאנחנו מדברים עליו השכם והערב, הגורם האנושי. אפשר ליצור מערכי הגנה, סייבר, ובאמת ישראל ידועה כאחת ממעצמות הסייבר, וטכנולוגיה, והכל פנטסטי. אבל בסופו של דבר, מאחורי כל הדברים הללו, מאחורי הטכנולוגיה, מאחורי התוכנה, מאחורי כל הסטארט-אפים עומדים אנשים. הגורם האנושי. הגורם האנושי. כלומר, זה אתה ואני שפותחים את הקישור שאנחנו לא אמורים לפתוח, נכנסים לאימייל שאנחנו לא אמורים להיכנס, מכניסים את הדיסק און קי שאנחנו לא אמורים להכניס למחשב שלנו. סיסמאות לא מתוחכמות. סיסמאות לא מתוחכמות, או לא מחליפים אותם, או יוצרים, או נענים לקריאה, ליצור שיתוף פעולה או תקשורת בפייסבוק, במסנג'ר, אנשים שאנחנו לא בהכרח מכירים. דוגמאות כאלה היו רק לפני בדיוק שנה, היה את הסיפור המאוד מאוד גדול שתפס כותרות על פעילי חמאס שפתחו חשבונות מזויפים ברשתות החברתיות בפייסבוק, יצרו קשר עם חיילים, התחזו לנערות יהודיות, ישראליות, צעירות, כן. מצודדות, והפעילו את החיילים האלה כפשוטו כמשמעו, הפעילו אותם באמצעות זה שהם התכתבו איתם, עד יחדי מצב שבאמת ביקשו מהחיילים להוריד איזושהי אפליקציה שלכאורה יצרו איתם אז, קשר. אז זה בכל מיני רמות אתה אומר, הזכרנו, אמרנו שהיה אירוע אחד, זה של דורי גולד, ויש גם את האירוע של וואן פלאס, יצרנית הסמארטפונים הסינית שנגנבו לה. 40,000 כרטיסי אשראי מהאתר, כן. תשמע, זה גם כן מסוג האירועים האלה של קוראים כאלה המון. כמעט מדי יום, ועובדה שבאמת האירוע הזה לא יצר הרבה רעש. אז זה פורסם ביום ראשון האחרון, זכה לסיקור מסוים בתקשורת המקומית פה, אבל תחשוב על האירוע הזה, אם זה היה קורה פה בארץ. חברה, במקרה הזה סינית, יצרנית טלפונים סלולריים, שהצליחו לשים יד על פרטי השראה של 40,000 מלקוחותיה. קח את זה, תתרגם למה היה קורה פה בארץ. אתה יודע מה? 10% מזה. לא נעים, לא נעים. דוקטור טל פאבל, תודה רבה, סוף שבוע נעים. אמן על כולנו.